שלום לכולם, כאן עמית אופיר, מחבר הספר 24/8, איך לייצר יום עבודה נוסף בשבוע ולהיות מגה אפקטיביים. ואת הספר הזה כתבתי במיוחד בשביל שגם אתם תוכלו לנהל יום עבודה אפקטיבי מכל מקום שאתם רוצים לעבוד בו. ככה נראה יום עבודה סטנדרטי שלי, עבודה מהים או מכל מיני מקומות שאני מאוד מאוד נהנה לעבוד בהם. אם מעניין אתכם לחיות בצורה שתאפשר לכם את הדברים האלו, זה ספר חובה בשבילכם, הוא ישנה לכם את כל נקודת המבט ואת התפיסה שלכם על איך אתם יכולים לנהל את הזמן שלכם בצורה הרבה הרבה יותר נכונה ולייצר נכסים שיעבדו בשבילכם ויאפשרו לכם להסתובב בחופשיות בעולם וליהנות מהחיים. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, אני אשאיר את כל הפרטים בתחתית הסרטון. הספר הזה מומלץ בחום.